שלום לכולם, אני בעצם רוצה להראות לכם את העבודה עם המערכת נוכחות. אז כמו שאתם רואים, אני מזמין אתכם להוריד את זה למחנות האפליקציות. השם משתמש, אני מזכיר לכם, זה התעודת זהות בלי האפס, והסיסמה זה סיסמה שלכם. אתם בעצם נכנסים שם משמש בסיסמה ומתחברים למערכת הנוכחות של מטרו. בגדול לכולכם יש את האפשרות לעשות את זה. פשוט מאוד באפליקציה שתי, שתי טאבים שאתם אמורים לראות, אני רגע רק רוצה למנהלים שבינינו, יש חלון תחתון שנקרא עובדים שלי, בו אתם בעצם רואים את כל העובדים ומאשרים את ה... את ה את בעצם את ההיעדרויות או את התוספות, ולעובדים שבינינו יש את החלון החתמות, שפה אתם עושים יציאה, כניסה, מה שצריך. Uh, ופה אתם עושים את הגילון החכות, אתם עוברים, אני רוצה להראות לכם דוגמה, נגיד תיקון ידני, שאתם רוצים לתקן איזה משהו, אתם לוחצים על העיפרון, ואז מתקנים פה, נגיד לצורך הדוגמה, הייתי עד 6, עכשיו העובדים, uh, המנהל, המנהל שלכם רואה שעשיתם את זה, רואה שהיה לכם תיקון ידני, לצורך הדוגמה שמתי פה uh, uh, איזה שהם תקלות כדי שנוכל לתקן אותן, ובעצם המערכת תוך כדי שהיא כבר עושה את זה, היא בעצם בודקת. Uh, השעות תקינות וכל מה שתקין. כמובן, אם אתם בחופש, או אני לא יודע מה, נגיד סתם לצורך הדוגמה, אני אוסיף פה עכשיו על היום הזה, אני אוסיף פה היעדרות, הערה, היעדרות, כל מה שאתם רוצים, היעדרות חלקית או היעדרות. אוסף נוכחות, סליחה, אני אוסיף פה היעדרות. שנייה, נגיד נלך על יום, הנה נגיד אני אמחק את היום הזה, ואני אראה לכם פה אוסף היעדרות. ואז אני שם, לא יודע מה, מילואים, חופשה, עבודה בחו"ל, או לא משנה מה, יום בחירה, נגיד שאני שם חופשה, ואז המערכת רושמת לי פה חופשה. <אח> החלטתי שזה לא חופשה, שזה בעצם נוכחות, אז אני רושם פה באיזה שעה הגעתי, נגיד שהגעתי בשמונה וסיימתי בשש. שוב, במהלך תקין, מה שאתם צריכים לעשות, זה לעשות פה בחלון החתמות. פלוס יציאה, פלוס כניסה. זה אמור להיות השוטף שלכם, וכאן אתם בודקים איפה אתם עומדים. כמה שעות, כמה נוספות, כמה חוסר, וואטאבר. כל מה שצריך, ויש לכם פה אינדיקציה לחוסר או לנגיעה ידנית. וככה בעצם המנהל שלכם, כשהוא הולך לניהול גיליון נוכחות, אז הוא רואה כל אחד מכם בדיוק מה עשיתם ואיך עשיתם, ואז הוא אמור לאשר את זה. נורא נורא פשוט. אפשר לראות פה גם אחורה. אפשר לראות פה את החודשים ה... אחורה, לראות מה, איך, כמה, למה. הכל בריל טיים והכל מתעדכן למערכת השכר שלנו, וזהו, שיהיה לנו בק...